שלום, ומה נשמע? אנחנו כאן בסרטון חדש עם חבר שלי שאסור לנקוב בשמו. וולדמורט? לא וולדמורט, אחד אחר. תעשה אותי הדפיוזר הפעם. אוקיי. קוראים לי חברי, אני עוד רגע נשים, אני אוהב לישון. תסתום! נו באמת! אוקיי, מתחילים. אז אנחנו כאן עם החברים. תקשיב, יש לי 5 חוטים. יש לי 5 חוטים באור למעלה צהוב. אני יודע, זה הרביעי, אני כבר יודע. בלי שם, רגע, בלי שם, אתה אמור גם לעזור לו. כן. אוקיי, תמירה, יש לי את הדבר הזה עם מספרים ואותיות. יש לי 6B. חכה שאני יורד לזה. 6 זה ורוד. מה? לא, חכה. 6 זה ורוד. אתה לא בנכון. אתה לא בנכון. תעלה קצת למעלה. לא, אתה האמת תישאר איפה שאתה, תישאר לה, תעצור לזה. מה זה לבן ואז אדום? לבן ועוד אדום. ליאור. פאק, נקבתי בשמו. 6, אוקיי. מה אמרת? כן, אוקיי. כמה זה צהוב ועוד ירוק? בסדר. צהוב ועוד ירוק. אני חוזר. צהוב ועוד ירוק, אני אענה לך. צהוב ועוד ירוק, 11. זה עבד? אוקיי. עכשיו 6B, 6, 9, 6E. 6B, 6, 9, 6E. כן, ואז זה 6, 7. מה זה 6B? 6B זה K. K. אוקיי, 6, 9. נו, מה עוד? 6, 9. I. I, אוקיי, ו6E זה N. כן. ומה? ו6, 7 זה G, נכון? כן. זה השם שלי! זה קינג, זה השם שלי, סליחה! זה השם שלי ברובלוקס, תראו, תסתכלו, קינג. טוב, עכשיו תעשה את זה על נורמל. איפה ליאור אבל הוא הלך? איפה זה שאסור לנקוב בשמו הוא הלך? אני כאן, חזרתי. יופי, תעשה נורמל. תעשה נורמל כבר. הנה, עשיתי נורמל וליאור אתה משתבך. יאללה. אני רגע, לא, למה אנחנו עושים? חבר'ה, יש לי אדום. לא, רגע, תתחיל עם החוטים, אוקיי? תמי, אתה תרד לצבעים, תתחיל עם החוטים. חוטים? לא, כמה חוטים יש לך? כמה חוטים? לא משנה צבע, כמה? 5. ומעל זה יש... למעלה כזה יש שם כרטיס כזה בצבע, איזה צבע זה? צהוב. תחתור את הרביעי. פתחתי. אוקיי, עכשיו יש לך כפתורים? יש לך כפתורים? כפתורים. לא. אוקיי, יש לך... יש לך כזה, זה מראה לך מספרים כאלה? כן. אוקיי, בסדר, אוקיי. מה המספרים? זה להפוך מספרים לאותיות? לא, מה 65, 79. מה, רגע, 65? כן, 79, תקשיב. 65, 73. 65, תקריא את זה שוב, 65? 65 ו? 79. 79? ואז עוד פעם 65. 65. ואז 73. אז 73. תכתוב מה שכתבתי בצ'אט, eyes. לא, זה eyes, E-Y-E-S.
E-Y-E-S, נו, אמרתי באותיות S. גדולות. אוקיי, גם קטנות זה עובד, רק אומר גם קטנות. כן, אני יודע. אוקיי, מה עכשיו? יש לך עוד כאלה? יש לך עוד כאלה עם מספרים? 60... כן, יש לי 64 DA. 64. לא כן, 64. אני רושם לכם בצ'אט. תראה לי מה אתה רואה, אוקיי? כאילו תכתוב מה אתה רואה. מה? 64 DA? זה נראה לי הזה של המספרים. שנייה, אני אחפש. אין פה עוד. יש גם כזה שיש בו קווים צבועים. אני יודע, וואי. קווים כאלה. אוקיי, אני אעזור לך. זה קצת מסובך. מה אתה רואה? ירוק, אדום, כחול, לא כחול, צהוב, כחול. מה? ירוק, אדום. שנייה. צהוב, כחול. כולם דלוקים? אני לא זוכר. זה לא יודע. כל הקווים האלה, כאילו יש בהם צבעים? בכולם? כן. תלחץ על האדום 9 פעמים ואז תלחץ על הירוק. מה אני עושה אם לחצתי בטוט יותר מדי? תלחץ פשוט על הירוק ואז תעשה 9. תלחץ עכשיו 9 פעמים על האדום. לחצתי, זה לא עבד. מה? אבל אתה אמרת לי שכל הקווים עובדים. אין לי שום דבר זה כל הקווים עובדים. יש בהם צבעים? בכולם? ליאור, תראה את המשך. לא, יש צבעים בכולם? לא, עדיף ש... אני עושה כבר share screen. כן, פשוט תלחץ על... share screen? מה share screen? אתה יודע שאני לא יכול לראות את זה. טוב. אוקיי, הבנתי. אני לא רואה את ה... שנייה. ליאור, אין לנו זמן. אגב, זה הכחול למעלה, תלחץ... זה הכפתור שדיברנו עליו. לא, אל תלחץ החץ. ראית אחד אחר שאני לא יודע עליו. אני באמת שאני לא יודע עליו. כן, ליאור, אתה יכול לחבר משך. כן, חיביתי. טוב. בוא נעשה עוד אחד אחרון וזהו. אני הולך לאכול. לא, שמעו, אני הולך לאכול. לא משנה, אז הפסקנו. יאללה, ביי חבר'ה. וולדמורט אסור לנקוב בשמו. אז זה שאסור לנקוב בשמו הלך, ואני הלכתי, ואין סופר הלך, ויאללה.